מה שנראה טוב בתמונות מרחוק של הדמיית שיער כשלא רואים את הפרטים הקטנים, יכול במציאות לראות הרבה פחות טוב, ולפעמים אפילו קטסטרופה. גם אם בתמונה זה עושה רושם טוב. ואם אנחנו לא מכירים, אני אורי ואני מומחה למיקרופיגמנטציה של הקרקפת, ועוזר לאנשים לשפר את המראה והביטחון שלהם דרך טיפולי הדמיית שיער. ואם אתם מתעניינים בהדמיית שיער או בודקים עבודות לפני שאתם מקבלים החלטה אם ואיפה לעשות את הטיפול, שווה להישאר עד הסוף ואפילו לשמור את הסרטון. כי האבסורד הוא כזה. מצד אחד, אנשים חוששים איך תראה התוצאה, ומצד שני, מקבלים החלטה רק על סמך תמונות שרואים מרחוק. בלי תמונות תקריב, בלי וידאו מקרוב. אבל בהדמיית שיער, אם לא ראיתם את זה מקרוב, לא ראיתם כלום. כי רק מקרוב רואים איך זה משתלב בצדדים, איך זה מתחבר למפרצים, איך נראה באמת קו השיער. וזה ההבדל בין תוצאה שנראית טבעית, לבין תוצאה שלא נראית טבעית, ולפעמים אפילו מביכה. זה לא אומר שכל מה שאתם רואים לא טוב, אבל גם אי אפשר לדעת שזה באמת טוב. אז אם אתם עומדים לקבל החלטה לפי תמונות שלא באמת משקפות את המציאות, יכול להיות שאתם רגע לפני טעות, שאתם תראו אותה כל יום במראה.